לא כך דמיין תת-אלוף הישאם איברהים, קצין שריון ראשי, שיסיים את תפקידו בעיצומה של המלחמה ברצועת עזה. כמה המתקפה הזאת הפתיעה בעוצמה שלה? אני חושב שבסיפור של ההיקפים, כמו שאתה מתאר אותם, העוצמות, השילוביות, לדעת להגיע לנקודת זמן סינגולרית, בנקודת זמן כזאת שיש תיאום רחב בתוך חמאס, אני חושב שזה קצת הפתיע אותנו בהקשרים האלה. כבר חודשיים שהטנקים של חיל השריון מובילים את התמרון הקרקעי בעזה לצד לוחמי חי"ר והנדסה. בעבר סגרו בצה"ל חטיבת שריון כי חשבו שהטנקים איבדו רלוונטיות בשדה הקרב. היה שיח מאתגר סביב נחיצות הטנק במערכה, גם אל מול תופעת המלחמה החדשה וגם אל מול השטחים החדשים. אם פעם נלחמנו בחולות סיני, בשטחים פתוחים, היום אנחנו נלחמים במקומות שהם קצת יותר צפופים. אבל אני חושב שחיל השריון בכל מערכה ובכל מלחמה מוכיח את עצמו כל פעם מחדש. אחד האתגרים של הטנקיסטים בעזה הוא ירי של טילי נ"ט ומטעני חבלה שמוצמדים לכלים. רק בשבוע האחרון נהרגו בקרבות 5 שריונרים מפגיעת טילי נ"ט וירי. אז נשאלת השאלה על מערכות ההגנה, על מעיל רוח, כמה זה באמת אפקטיבי? אחד, אני חייב להגיד שהטנק הוא מאוד ממוגן. אני יכול להגיד לך שהטנקים גם נכנסו לתוך מחנה פליטים שתי, ששם כמעט ואין צירים לטנקים האלה. נלחמנו במחנות פליטים ונלחמנו בשכונת רימל שהיא בנויה לגובה, ונלחמנו בצג'יה וממשיכים לכם בזיתון ובח'אן יונס במקומות האלה. ואתה שואל אותי למה הטנקים נלחמים איפה שנלחמים? כי יש ביטחון רב גם במיגון, אבל בעיקר ביכולת של האדם, ביכולת של הלוחם להוציא את המקסימום מעצמו ומהמלאך הזה. קודקוד, אני נכנס על המתחמים שעל החוף שם בתותחים, ממוסקר. זיהינו עוד 4 חמושים שנעלמו לנו. אנחנו צריכים שתתן ריתוק לשם, ואם אתה מזהה אותם, תשמיד אותם עבור. במלחמה הזאת הרבה יותר מבעבר, חלה עליית מדרגה בשיתוף הפעולה בין הטנקים לחיל האוויר. אין הרבה צבאות בעולם שמסוגלים לעשות את מה שאנחנו עושים בעזה. אין, בצניעות רבה אני אומר. אני מכיר לא מעט צבאות בעולם. היכולת הזאת לקשר בין מטרה מודיעינית שמגיעה בזמן אמת, מקושרת מיד ומוזרקת לתוך המערכות של הטנקים, ובתוך דקות ספורות חיל האוויר יודע לסגור על זה מעגל, להפיל את האיום ולאפשר לטנק להמשיך ולהעמיק את התמרון. אין הרבה צבאות בעולם שמסוגלים לעשות את זה. במלחמה הזאת נפלו גם לא מעט חללים בני העדה הדרוזית, תזכורת לברית הניצחת שבין העמים. חוק הלאום נחשב לפצע מדמם בקרב בני העדה שדורשים לבטלו. אני בתוך הצבא תמיד אומר, חוק הלאום לא נגע במערכת הצבאית. המערכת הצבאית ידעה מאוד מהר להמשיך ולנהל את עצמה כמו שהתנהלה לפני חוק הלאום. זה כמעט ולא נגע בה. עובדתית, לא התפטרו לנו אנשים, עובדתית לא עזבו אנשים. בהתחלה היה פחד שאנשים ינהרו החוצה והכל, ממש לא. בהקשר של חוק הלאום, זו שאלה מאוד גדולה. אני לא האיש לעסוק בה, בטח לא בשלב הזה. כמי שאחראי על הכשרת הטנקיסטים בצה"ל, באחריותו של קצין שריון ראשי גם הכשרתן של הטנקיסטיות. הלוחמות עשו עבודה מצוינת ב7 לאוקטובר, נלחמו בגבורה עילאית, עשו תנועה ותמרון לעשרות קילומטר, כי הבינו שצריך להגיע לעוטף עזה ולהרוג את האויב. נתקלו באויב, לא התבלבלו, בצורה מקצועית מאוד. בשבועות הקרובים ייכנס תת-אלוף איברהים לתפקיד ראש המינהל האזרחי, ותחת אחריותו הטיפול באוכלוסייה הפלסטינית ביהודה ושומרון. זה התפקיד והאתגר הבא שאני מבין, לא רק אני, המערכת הצבאית, מפקדים הכי בכירים שלה החליטו שזה התפקיד שאני צריך ללכת אליו, וזה האתגר הבא שאני צריך ללכת ולהתמודד מולו. בחיל השריון נערכים להמשך הלחימה ברצועת עזה. חלק מהכוחות מוצבים מול חיזבאללה בגבול הצפון, ונערכים לעוד ימים ארוכים של מלחמה.